לי יש מיסטרי בוקס של, מדבר כאן, של איפור. טוב, יאללה רגע, יאללה רגע. רגע נפתח. טוב, הבאתי כאן מספר וואין. כן, יש שם משהו שלא בגלל עצמי סקאם, וזה היה מצחיק לי סקאם. אני יודעת שזה לא אוכל, אבל זה עדיין. יש לי משהו קראנצ'י בבית, אבל אני לא רוצה לאכול אותו. עכשיו אני מניחה שצריך לעשות עוד כאן. נכון, יש את המיסטרי בוקס הזה של ה-LOL, שזה כזה מגיע כזה בכדורים כאלו. אז זה דומה קצת. אופה. נראה לי סיימנו עם המספריים, נראה לי. היידה, נראה לי סיימנו עם המספריים. וואו. נפתח. זה נפתח. טוב, דבר ראשון נעיף את זה. תודה על זה. זה. נפתח כל כך. יש לנו גם כזה דבר, נראה. יואו, ספוגית כזאת חמודה, זה חמוד. יואו, יש כאן כאלו. כזה גם, כזה וכזה. עכשיו, זה בדרך כלל אמור להיות ערבי. אני לא אומרת שזה רע, אמור להיות ערבי פשוט. אוקיי, נתחיל מהראשון. נראה מה זה. אופלה. טוב, אני אפתח את הכל ויגיד לכם מה זה כל אחד. פותחים את זה. גם את זה שמים בצד. תנהגו כל השאריות, תנהגו, אני אעזור את כל ככה. יואו, אני יודעת מה זה, יואו. זה סומק. זה סומק. וזה, אם אתם